תעמדי על המבחן. חיים הם חיים, החלום הוא חלום. חיים מתחילים באור, אחר כך לאט יורד החושך. לא, אבל אצלנו בתיאטרון כמו בחלום, קודם חושך, אחר כך אור. סליחה, נעים מאוד, אני המחזאית. את המילים האלה שאמרתי לכם כאן, כתבתי לעצמי. כל מילה. יותר מזה, אני עבדתי על הטקסט הזה. תכננתי לעצמי דרך הביטוי. מתי להרים את הכל? מתי למהר? מתי לחייך? זה משחק. אני לא מציעה עכשיו כלום. באמת, הכל כתוב. גם זה שאמרתי עכשיו הכל כתוב. כתוב. טוב, די. עכשיו אני אגיד חושך והאור יקבל. תוך 2 שניות יעלה האור. על הבמה תעמוד נערה. תקפה. תבקש מתנדב. אם תרצו תתנדבו. אם לא, גם זה בסדר. טוב. חושך. שלום. אני רוצה לבקש מתנדב. בחור יפה, צעיר, אחד שאני אוכל לאהוב. נו, זה בסדר, אל תתביישו, אני לא אהרוג אתכם, מבטיחה. אתה. אני? כן, כן, אתה, איך קוראים לך? יונתן. ויונתן, אתה רוצה אותי? כן. ומה אם הייתי שואלת אותך אם היית מוכן למות בשבילי? מה? באופן היפותטי. היית מוכן? באופן היפותטי? באופן היפותטי. כן? למה לא? אתה מושלם, עלה לבמה. מה אם הייתי שואלת אותך לא באופן היפותטי? מה? לא משנה. תראה אותם. הם באו לראות דם. אחרי הכל, אתה מבין, מדובר באמנות. אפשר? אפשר? קדימה, צריך להתחיל. אני רואה שכן עלה מתנדב. את סתם פחדת שאף אחד לא יתנדב. אתם לא מבינים אותה, כל חזרה מחדש התבחנה לנו. נתן, אף אחד לא יתנדב, אני לא רוצה לעשות את זה. די! בסדר, עוד לא התחלנו, מה זה משנה? פה, איפה מרים? מה אמורה להיות פה כבר? כן? מרים? מרים? מרים! סליחה! אתם לא מבינים מה קרה לי? שנייה התיישבתי, נרדמתי. מרים. נו, אמרתי לך שמישהו מתנדב. אתם לא מבינים איך היא בכתה לנו כל החזרות. נו די, אף אחד לא יתנדב. אני אעשה עצמי פנים. אני לא מוכנה, כבר אין לי חברים. טוב, די! אז מה תלביש אותו? אני לובש לא טוב? בוא נמצא לך משהו אחר. עד שגיבורנו יעתת, בקטעי ההצגה הרשו לי אינטרמצו קצר. שיר שכתבתי על הזמן שעובר. הזמן עובר, עובר בסוס דוהר, ואני רוצה כל כך לקבוץ על גב הסוס. היית ילד יפה כל כך, שיחק שנינו בחצר, חבר שלו, אמרת לי. לא, זה בסדר, זה הרבה בגדים האלה? לא. עכשיו בקלות אני יכולה לדמיין שאתה
הערב אנחנו חוגגים. עוד נסיך הגיע לארמון, לבקש את ידה של נסיכתנו האהובה. כמה שהוא יפה! כמה שהוא צעיר! כמה חבל שהוא ימות! על פי המסורת הנהוגה בארמון, נציג בפניך עכשיו חידה. אם תענה נכונה, תזכה בנסיכה האהובה. אך אם תטעה, תמות. וכעת, לחידה! היא מאירה בך תקווה, היא משמיעה לך את כל הדם, הופכת אותך לאש וללפיד של תאווה. תשלח אותה, תהיה לעבד, תעבוד אותה, תהיה למלך. אפשר לשמוע את זה עוד פעם? היא מאירה בך תקווה, היא משמיעה לך את כל הדם. נו, זו את. זאת הנסיכה. כל הכבוד, הנסיך פתר את החידה המלכותית. כמה חבל שהוא ימות! תעשו את ההצגה. לא, זה לא הוגן, אני גם צריכה להיות חלק מההצגה הזאת. שקר, אתה עכשיו. רגע. שקט, תחזרי למקום שלך בבקשה. לא, בר, אני צריכה להיות חלק מההצגה הזאת ואתה יודע את זה. צריכה להיות, כבר לא הייתה, אני מוכן לחזור עכשיו למקום לא, שלך. שקר, זה הבחור שלנו כבר זה הייתה הבעיה גם בבגרות שלי. שנייה, זה גם חלק מההצגה. בואי שנייה. די, לא, בר, אני לא... אני ממש מצטערת. היא פשוט הייתה אמורה להיות חלק מההפקה, והיו כמה סיבוכים, אבל לא משנה. ממשיכים. תמונה שנייה, הנסיך בחדר הנסיכה. עכשיו מגיעה תמונה שבאת. אתה יודע, תמונה שבאה. התמונה הזאת? מה זה? הסוויטה המלכותית. חדר השינה של הנסיכה. אתה רוצה אותי? אתה כל כך יפה ומושך. פתרת את החידה. עכשיו אתה יכול לבקש את ידי. אני מבקש את ידך. תתייחס אליי בכבוד. לפחות תקרא ברך. Vous l'avez fait, l'amour avec moi. לא משנה. ביתי! ביתי האהובה! אי שלום! אמרת משהו? כן, מה קרה? זה הנסיך. הוא לא אוהב אותך. תדע, תן לו זמן. את עוד צעירה. איך מבחינה בין הרצון לאהבה לבין הרצון לכוח? אני לא מבינה למה אתה אומר את זה. מפני שגמורה על ממית מחלחל הכוח, מעמיד פני אוהב. אבל הנסיך לא אוהב אותך. אבל רגע, מה? שנייה. ומה יפינה היא ככה מלכות? ואת? את רק האמצעי המקודש בדרך אל המטרה. בת אומללה שלי. הנסיך לא יאהב אותך. רגע, אבא, אבל... אל תאמיני למילה אחת שלו. אבא! הגיון? קום לנסיכה. עם עלות השחר, חכה לי בגן הארמון. איפה זה גן הארמון? היה חמור
הסוס האצילי? חברתי הקרובה. שוחחתם? לא. בקשר? למה אתה נבוך? לא נבוך. אתה מסתיר ממני משהו. תגידי לי, את נורמלית? דבר אחד תבטיח לי, שלעולם לא תעשה דבר שיפגע לי. אוי ממלכתנו אבוי לנפשי, מלכנו אבינו המלך נרצח. אלוהים אדירים! אחרי הנשף מיד פרש לחדרו שם הרב הצייד שקם להורגו. סכין הנבל נץ עמוק בגבו ונמלט לו ורץ, כל עוד בו נפשו, כל עוד בו נפשו, כל עוד בו נפשו. אוי ממלכתנו אבוי לנפשי, מלכנו אבינו המלך נרצח. אלוהים אדירים! מה קרה? נרצח. מישהו נעץ לו פגיון בגבו. אל תדאגי עוד לסיכותך, אנו נעשה הכל כדי למצוא את הרוצח. אלא שעכשיו אנו עומדים בבעיה הרבה יותר קשה. אין מלך! וכיוון שהנסיכה אינה יכולה לשבת על כס המלכות, עלייך להינשא מיד. עכשיו אתה חייב לשאת אותי לאישה. מדינתנו בסכנה. מצוין. מה? פגיון? מה עשית, יונתן? מה עשיתי? רצחת את המלך? מה? את אבא שלי? אני לא עשיתי. אתה שמעת את השיחה שלנו. היא ראתה אותך עם הפגיון ביד. זה היה... לא היית צריך לעשות את זה! היי, בוא, חכה, לא רצחתי את אבא שלך. באמת, מה זה, 5 דקות אני בהצגה וכבר רצחתי מישהו? קח את הבגדים שלך ולך הביתה. רגע, מה? מהר, לפני שיהיה מאוחר מדי. שנייה, זה לא הייתה עם הסוס? אתה זוכר אותי? אתה חושב שתוכל לאהוב אותי? אני רואה שלא. תראי, זה לא אישי או משהו. מהר, עוד רגע הם נכנסים לכאן. מי ייכנס? השחקנים, שמעמידים פנים שהם שרים ואנשי חצר. ברגע שישימו כתר על ראשך אתה אבוד. רגע, אתם עושים צחוק? איזה צחוק? כבר כמה חודשים שאנחנו מתאמנים על ההצגה הזאת. אני משחקת אותה כל יום, זה סיוט. ואתה? אתה כל כך מקסים. רגע, מי את? אני נעמי. אני מאוד. אני מאוד אוהב אותך. ולנסות להציל אותך. זה הראשון. בואי, עכשיו. נברח. לפני שיהיה מאוחר מדי. מה זה? נעמי? מאוחר מדי. נעמי, אבא מת. ביום קודר זה, אנו מביאים לקבורה את מלכנו האהוב. תקשיבי, חייבים לעשות את ההצגה. אתה מבין על זה, כן, היא חזרה, היא פה. לא, תקשיבי, לא עכשיו. ועכשיו, מאחר ומלכנו האהוב נפטר, ממחויבותי למנות את הנסיך למלך החדש שלנו. יחי המלך! יחי המלך! יחי המלך! יחי המלך! יחי המלך! יחי! עצרו! חייבים לעשות את ההצגה! מה עכשיו? אני התנכרה
לשבת לי פה ואנוח. 5 דקות. בסדר, דקה, למורה לא יכול לקבל פה. מה כתוב מה לא? שאלה שנשארת בעולם כולו. כמו בובה על חוט. בין אשליה למציאות. בין המסובך לפשוט. הכל כתוב. תקשיבי, אני חושב שהיא הלכה, לא הצלחתי למצוא אותה. מה אמור לקרות עכשיו? עכשיו. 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 עכשיו כבודו המלך יחליט. רגע, מה זאת אומרת כבודו המלך יחליט? לא אמרת בהתחלה שהכל כתוב? כן, הכל כתוב. אם אני מלך וכבודי יחליט, אז איך כתוב? איפה כתוב? שמחזה. תראי. לא כדאי. למה לא? לא טוב. נו, תראי לי. לא טוב, הוד מלכותו, האמן לי. אז איזה מין הצגה זאת? הצגה. זאת אומרת איזה? על מה הצגה? לא אומרת. לא אומרת? לא אומרת. ואני? מה אני? המלך? מה מלך? תגידי, את עושה ממני צחוק? צחוק. מה פתאום צחוק? איזה צחוק. עושה ממני צחוק. לא יותר מה שהחיים עושים מכולנו. הכל כתוב. הכל כתוב. ומה אם אני אשבור ממה שכתוב? אני לא חושבת שעל מלכותו יכול לשבור ממה שכתוב. איך לא? איך כן? אני אעשה מה שבא לי. אני אשבור את העלילה שלך. אני אגרש את הנסיכה. אני אשכב עם המשרתת. אני אגיד שיתלו אותך. עוד מלכותו יעשה רק מה שכתוב. השיחה הזאת שאנחנו מדברים עכשיו היא כתובה? כתובה? תראי. זה מה שבא לי, אני אשבור את העלילה שלך. שיתלו אותך. יפה. מה זה הדבר הזה? זה ניסוי? אתה קורא לטקסט שלי ניסוי? איזה ניסוי? מה ניסוי? לא ניסוי. קצת מעצבנת, אמרו לך את זה פעם? כן, אמרו. לא ככה, אבל אמרו. תני לי רגע את הדפים האלה. נו, מה? לשמה? מי אותם אמרתי? זהו. עכשיו שום דבר לא כתוב. יש עותקים נוספים? איפה הם? מוזרים? את יודעת למה אני רוצה אותם? כן. לא רק כדי לקרוא אותם, אלא גם כדי להיות בטוח שהוד מלכותו לא עושה מה שכתוב. אבל הוד מלכותו לעולם לא יהיה בטוח שהוא לא עושה מה שכתוב. לעולם. צריך למצוא את הדפים האלה. אפשר לדעת מה עוד מלכותו עושה? אם הכל כתוב, אז בטח כתוב איפשהו את הסוף. תביא לי את זה. לא? נו, תביא לי את זה לא. עכשיו. מה קרה? אוי, נרדמתי על הבמה. הצעה. חלמתי. מה חלמת? חלמתי שאני ישנה. אז לא חלמת, ישן. לא, ישנתי. ובחלום חלמתי. נו, אז מה חלמת? מה, לספר? חלמתי שאני על הבמה. שרה, כמו שחקנית אמיתית. ועל הבמה... יונתן? מת. אני מת? כן, אבל אז בחלום התעוררתי. ואני רואה את יונתן. עומד ככה, עם הדפים ביד. אז אני אומרת לו, יונתן, חלמתי שאתה מת. אז הוא אומר לי, אני מת. ואז אני אומרת לו, ככה חלמתי. אז הוא שואל אותי, תגידי לי, את גם שחקנית? מה אמרת עכשיו? מה את ממציאה לי סיפורים?
את למדת בעל פה את מה שכתוב כאן. טוב, תעזבו, מה זאת אומרת? איך כתוב? אומרת לי את מה שכתוב כאן. מרים? איך כתוב? אני ישנתי כאן על הבמה, אתה ראית בעצמך. הכל כתוב כאן. מי נתן לך את הדפים האלה? המשוגעת הזאת? מי אמרה לך להגיד שחלמת שאני מת? מי נתן לך את המילים האלה? אף אחד, אני ישנתי כאן על הבמה, אתה ראית בעצמך. יהיה חלום ואני עכשיו התעוררתי! די! נמאס לי מההצגה הזאת. כשהסכמתי להתנדב ממש לא חשבתי שזה יהיה ככה. די, זהו, מעכשיו אני פשוט יושב כאן, לא מדבר, לא זז, תמשיכו בלעדיי. אתם חושבים שזה חלק מההצגה? אם זה מה שהוד מלכותו, סבור שיהיה לך לעשות. סליחה? באמת הכל כתוב? כן, הכל כתוב. אז אולי אחר כך אני אשיר. אני ממש רוצה לשיר. בעלי המלך נעלם. מסתירים ממני משהו? הוא טען יש פה משהו חמקמק. הוא מעולם לא אמר לי מילה של אהבה. הוא מעולם לא נגע בי. פעם שאלתי אותו אם היה מוכן לבוא בשבילי. הוא לא ענה. יומי, את בהיריון. מתי זה קרה? איך זה קורה? מתי זה בא? אני לא יודעת. מדברת על... אני מדברת על יונתן. מה? לא, מוות! הייתה אשמתי, אני פיתיתי אותו, בבקשה, תסלחי לו. אני אסלח לך ואני לא אסלח לו! אבל אני סליחה! למה בעצם אתה כל כך מסרב? הזמן עובר, החיים עוברים, ההצגה מתקרבת לסיומה, ואתה לא זז, נשאר בחוץ. לא אוהב מניפולציות. אני בן אדם חופשי. הבנתי, זה מרוב חופש שאתה תקוע ככה, בלי לזוז. אם תהיה לי סיבה לזוז, אני... כולם לרדת! מה? כולם לרדת! עכשיו תורי. רגע שנייה, אני יכולה ללכת לסכין? נו, עכשיו אתם לוקחים אותי ברצינות? בסדר, אנחנו מקשיבים. מה את רוצה? אני רוצה להיות חלק מההפקה הזאת. למה באמת אהבתם אותה? כן, למה באמת? בואו תספרו לכולם איך שאהבתם אותי מההפקה. מה, אתם כאלה טהורים? שמעולם לא עשיתם טעויות? אני ביקשתי סליחה, אני עשיתי הכל ואתם סתם חבורה של חמורים. נו, תכניסו אותי. אהה! נחשו מי חזר מהמתים! עכשיו גם לי מגיע להיות חלק מאור הזרקורים. גם לי מגיע להיות חלק מאור הזרקורים. גם לי מגיע להיות חלק מאור... בואי נניח שנייה את הסכין. אל תזוז! רוצה לך ואני דוקרת! תגידי לי שגם זה היה כתוב. הכל כתוב. אבל איך? קדימה, בואו נמשיך כרגיל. The show must go on. אהה! נחשו! מי חזר מהמתים? כן? זה נכון. זה אני, המלך החוקי של הממלכה הזאת. לא באמת מתתי, קיימתי את מותי כדי לברר את כוונותיו האמיתיות של הנסיך. ואכן, זמן היעדרי, ראיתי את אופיו האמיתי של הנסיך שלא אמר לביתי מילה אחת של אהבה. וכעת הגיעה השעה להשיב את השלטון לידיו החוקיות. אבל באמת שאין לי כוח לזה. אצלנו על הבמה. הזמן עובר. זה הילד שלך. מה יש לך שם, מובה? יש את החדרת, יונתן. טוב,
תקשיבי, יש לי כמה שאלות למחזאית. אני כבר... כן, תקשיב לי עכשיו. אתה רואה את הדלת הזאת שם באולם? בוא נברח, לפני שיהיה מאוחר מדי. אני צריכה אותך, הילד שלך צריך אותך. אני מבין מה את אומרת. מצטער, אני לא מאמין. במה? במה? במה אתה לא מאמין? למשל שיש לך שם ילד. אני חושב שזו בובה. כל כך יפה עם הילד הזה שם. וההיגיון פשוט דופק לי בראש, אבל מצטער, אני לא מאמין. אני לא מצליח להביא את עצמי להאמין. כמה חבל. אולי בא לך לקפוץ לאן שהוא אחרי הצגה? אחרי ההצגה? תקשיבי, יש לי כמה שאלות למחזאית, תחכי כאן, אני כבר בא. הוא טיפש או מה? זה לא בדיוק טיפשות, זה חוסר דמיון. אולי אפשר לעשות עם זה משהו. תשמרי על רגע, אני כבר חוזרת. זה בובה. נחשו מי חזר מהמתים? כן, זה נכון, זה אני. המלך החוקי של הממלכה. כן, כן, אני יודע, אם כך, כל הסודות נחשפו. אכן עצמך לדוקרה. לחיים ולמוות. באמת שאין לי כוח לזה, אני ממש לא הולך להילחם איתך. תגיד, השתגעת? כמעט עפת לי את זה בראש. זה בהחלט הרעיון הנסיך יונתן. תגידו, זה נראה לכם בסדר מה שהולך פה? אתה עוד תתחרט על היום שבו ביקשת עתידה של ביתי. כבר מתחרט על זה. אתה תראה. להפסיק עם זה? אני אפסיק! שראשך יהיה תלוי על העץ הגבוה בהולכה! איפה רחל? מי האידיוט שלא לקח לה את הסכין כשהיא הייתה מולפת? פלסטיק. יונתן, תוריד את החרב, זה לא חלק מההצגה. תעשה מה שאומרים לך. לא, די. נמאס לי לעשות מה שאתם אומרים לי. אני לא רוצה להיות חלק מההצגה הזאת. יונתן רוצה לצאת מההצגה. מה, אתה חושב שזה כל כך פשוט לצאת ולהיכנס להצגה הזאת? 3 שנים במגמה ובגלל טעות אחת העיפו אותי כמילימט. ואז אתה מגיע. מקבל תפקיד כאילו כלום. תוריד את החרב. וואו. טקסט מאוד יפה מה שכתבו לך כאן. אבל מספיק עבדתם עליי. שום דבר כאן הוא לא אמיתי. לא באמת נסיך. החרב הזאת אולי מדגדגת אותי במקרה הטוב. ואת בטח עוד איזה שחקנית בגרוש שהחליטה לשגע לי את השכל עם המשחק המוגזם שלה. שחקנית בגרוש קראת לי? אפילו את כישורי המשחק שלי לא נתנו לי להוכיח פה. תוריד את החרב עכשיו. לא! מה תעשי? תדקרי אותי? כן! החלום שלי! החלום שלי! הדמעות, עסקים, מקרטון, ובסוף זאת השקט מצלצל כמו אסון. כמה זה מלאכותי, מגוחך ומוגזם, שום דבר לא אמיתי, רק אדם. זה המנוחה, נסיך מתוק.
חושך. טוב, שלום לכולם, אנחנו נורא שמחים